אני ניצן בן שושן, נולדתי ב-1942 בהרי אטלס במרוקו. למדתי עברית וצרפתית בתלמוד תורה במרוקו. הגעתי לארץ ב-1956. באותו בוקר, שבת, בשעה 6:30, אשתי כבר רצה לצאת לצעוד, ואני כבר התכוננתי לצאת לבית הכנסת, לשמחת תורה. ב-6:30, התופת פתחה את פיה. כי איש צבא שיודע מה זה הפגזה ברעשה לקראת פשיטה, לקראת הסתערות, הבנתי מיד את העניין, אמרתי לאשתי, ברגע זה נועלים את כל הדלתות, בטיק טק, כל החלונות, כל מה שרק אפשר, עולים לממד, סוגרים אותו, עלינו, וזה זה נגמר. עולים בקומה שנייה הממד? בממד, הממד שבע מדרגות. עולים מיד לממד, זה מה שעשינו, לא הספקנו לעלות לממד, אנחנו כבר שמענו את העיריות. והבנו, כי אנחנו בעצם היינו צריכים להיות ההרוגים הראשונים. ממש כך. הכנסתי כדור לאקדח, לקנה, פתחתי את הניצב, אמרתי, מה שיבוא יבוא. ועוד מחשבות רעות, ולא, אני לא אספר לכם אותם, כי הן לא רק קשות שחשבתי לעשות, אבל לא עשיתי אותם. ובעצם נשארנו בממד של טלוויזיה, מדי פעם כשהיה שקט, קפצנו לשתות מים או לאכול משהו, לא פרצו לבית. הפינה שממנה פרצו לבית, ניסו לפרוץ לבית, היא חלון פינתי, שהוא בנוי מורכב בכמה חלונות, בגובה של 1.5 מטר, קשה לעלות אליו. מי שניסה לעלות עליו עשה רעש והפיל שן שנהב, שהייתה מונחת שם על הרצפה, אבל ברגע הזה בדיוק הם ראו דמות שמתקרבת לשער של הבית שלי, אדם בשם גלעד כפיר, זכרונו לברכה, שהוא בעצם מצלם כל הזמן יציאות ונפילות ומפגשים בין כיפת ברזל לבין הטילים שלהם, וראה שראו אותו, אל תבוא עם מחשבה שזה אני, ירו בו, הוא נפצע, הוא נתלה על הדלת השער הכניסה שלי, והתחיל לזחול לכיוון הבית שלי, על השביל. זחל, והוא הגיע למדרגה של הדלת, וגרד את הדלת בדמו ובציפורניו, ואז הם הבינו לחלוטין, הם כנראה גם בידוע רגע, הבינו לחלוטין שהרוגת בעל הבית, ולכן אין להם מה לעשות כאן. כאשר קראו לנו בשעה 5 ממערכת הביטחון, אנשי ביטחון, לפקול דלת הממד, הודיעו לנו, פשוט שנצא, אחרי שזהיתי אותם יצאנו, האם אנחנו מזהים את הגופה, אנחנו כמובן לא מזהים את הגופה, כיסינו אותו בסדין ולקחו אותו. נודע למשפחה שלו שהבן שלהם, בארז, המשפחה שלו בארז, נודע להם שהבן שלהם נפל בנתיב העשרה, והם התחילו להתחקות עד שהגיעו אליי. כשהגיעו אליי, התקשרו אליי, זה נכון, כשאני התקשר אליהם, התקשרתי. ואימו ואחותו בצד השני של הטלפון בוכיות, ואני אומר, לא איש בשורות אנוכי, אבל בימים קשים אלי, האם אתן רוצות שאני אגיד לכם, קרה, אז אתן רוצות לקבל בשורה רשמית, אמרו לי בפירוש, ניצן, תעזוב את כל הטקסיות למיניהם, תן לנו את התמונה. אמרתי, זיהיתי את הבן שלכם, הוא הגיע לשם, הוא הציל את חיי. אני מצטער בשבילו, משתתף בצערכם. עכשיו, השעות הראשונות היו גיהנום, ואני הבנתי שאם אני נועל את הממד עד ימינה, אז הוא נעול, וזה לא נכון. מערכת הביטחון, כשבנתה לנו את הממד, לא הסבירה לנו ולא נתנה לנו אמצעי לסגור את הממד, כמו שצריך. אני הבנתי שאו שאני יוצא מפה חי, או שאני עושה את הכל, שלא תהיה התעללות באשתי. אני לא רוצה להיכנס לקיצוניות, כי זה נורא. אני לא פחדתי על חיי. אני פחדתי על עם ישראל. ידעתי שיש הרג, ידעתי שאלה חיות. הצבא לדעתי לא היה מוכן. הצבא לדעתי יכל היה להתכונן. לצבא היו כל האינדיקציות. ואני נעלב עד עמקי נשמתי שלולי יישובי העוטף שעצרו בגופם, בדמם, בילדיהם, בבנותיהם המורסקות והנאנסות, כן? האסון הזה יהיה ממשיך לכיוון באר שבע,
לכיוון שדה התעופה חצרים, אני מדבר על אופקים וליישובים בסביבה, לכיוון אשדוד, לכיוון קריית גת.